שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון נוסף באתגר הבנקרול, $300 ל-10,000 דולר, שתי שולחנות הולדם, $20 אנהל היום, שחק בהסבר, בנקרול התחלתי $151, מקווה שיהיה לנו ספוטים מעניינים ונוכל ללמוד איזה משהו חדש, שיהיה בהצלחה. שתי שולחנות, $20 כל שולחן, בואו נראה מה יבוא. זה אפשר לצמצם, ועל מה לחשוב בזמן המשחק. אפשר להתחיל לסמן אנשים, שנדע מי שחקן כיפי ומי לא. שחקן כיפי זה שחקן אגרסיבי, שמשלם הרבה, ומשחק טווח רחב מאוד. מולם אנחנו יכולים לשחק רחב יותר, ולנסות לתפוס את הבלופים שלהם. פה אנחנו רואים VPIP 33, Pre-Follow Praise 24, ניסיונות לגנוב 62% ו-13, זה אגרסיבי, זה די אגרסיבי, אז אני אסמן אותו פה. לוס אגרסיב, 97 ידיים זה מספיק, 23 ידיים לא מספיק, חואן 90 ידיים, שחקן די טייט אגרסיבי, 22, הוא לא משחק הרבה ידיים, הוא משחק את רוב הידיים שלו בתור רייז, אפשר לסמן אותו כחול, אחרי 90 ידיים, אחוזי טריבט תואמים פחות או יותר, וכל המספרים עוקבים, אין פה עכשיו 60, 12, 80 ו-2, אז המספרים עוקבים, שחקן שיודע לשחק, יודע מה הוא עושה. כאן הוא גם מסומן לנו טג, אפשר להוריד את הישנים ולהשאיר אותו טג, גם עכשיו ב-90 ידיים הוא משחק טג, טייט אגרסיב, ג'קפוט ג'וקר, חבר שלנו מישראל, זה שחקן לוס פסיבי, VPIP גבוה, פריפלו פרייז נמוך, 0% טריבט, 3% טריבט, ב-75 ידיים, זה שחקן לוס ופסיבי. ובגלל, אין לו הרמה קטנה, בסדר, שחקן שמשחק די נאץ, די טייט, פגעתי, אני ממשיך, לא פגעתי, אני לא ממשיך. דמה 3, סוטד בסמול בליינד, אני משתדל לא לשלם, זה אחד מהדברים שאני צריך לעבוד עליהם, לא לשלם מהסמול בליינד, אלא אם כן יש דגים ביד, זה לא נראה לי כמו דג. גם פה, אותו דבר. זה אני מכיר אותו, חבר שלנו. גם כן לוס פסיבי, 95 ידיים, הוא נשאר לוס פסיבי. VPIP 22, פריפלו פרייז נמוך, ניסיונות לגנוב הוא קצת יותר אגרסיבי מחבר שלנו הישראלי ג'קפוט ג'וקר, אבל עדיין לוס פסיבי, אין לו יותר מדי טריבט. פה טג, גם כן משחק יותר כמו לוס פסיב. כרגע אנחנו נסמן אותו 75 ידיים, הוא קצת נץ. אלה שחקנים שאפשר לבלף, הירוקים, את אלה גם אפשר לבלף, הם קצת מבינים טווחים, אלה אפשר לבלף אותם בגלל שהם מפחדים על הכסף. את אלה אפשר לבלף בגלל שהם מבינים טווחים. פה לא כדאי לבלף, זה שחקן שמשלם הרבה. אס 6 בכפתור, אני אקפל. ונמשיך לשולחן הבא. 90 ידיים, טג, משחק איתנו בשתי שולחנות, נשאר טג. 168 ידיים, זה לוס אגרסיבי. 52 VPIP, 38 פריפלופ רייז, ניסיונות לגנוב, הוא לא מנסה לגנוב כל כך הרבה, כשזה מגיע עד אליו, והוא בעמדה מאוחרת, טריבט גבוה. זה יהיה לוס אגרסיב. אפילו לוס אגרסיב פיש. קצת גבוה מדי כל הדברים האלה. אותו לא כדאי לבלף, הוא משלם. 3-6 הביתה. 191 ידיים, לוס פסיבי, עוד הפעם. רוב השחקנים פה הם לוס פסיביים, הם משחקים בשביל לא להפסיד ולא בשביל להרוויח. מה שאומר שכשהם עושים רייז הם נעצים, הם כאילו זה הנץ, אין לך, עשה לך טריבט בריבר, זה הנץ, אין לו משהו אחר, כל דבר אחר, זוגות, אם אין לו קנטה על אין צבע, קנטה ונכנס צבע הוא דופק צ'ק. זה שחקנים מאוד מאוד פסיביים ולא טובים. כאן, מה יש כאן? אסקינג מינימום, סט 5 אולי? לא, אסקינג נראה לי. 7-2 הביתה.
74 זה גם לוס פסיב, אתם רואים? זה הרבה שחקנים פה הם לוס פסיביים, הרבה משחקים, קצת רייזים, 0% טריבט, ניתן לו צבע ירוק ונשחרר אותו הלאה. 64 ידיים, טייט אגרסיב. קינג 5 הביתה, 6-2 הביתה. צריך הרבה סובלנות בפוקר. אפשר לחזור בינתיים על עקרונות המשחק המנטלי, להתמקד בתהליך ולהיכנע לתוצאה. זאת אומרת שאני מנסה להשתפר כל יום ב1% יותר, וגם אם הפסדתי היום או הרווחתי היום, זה לא משנה. תחת לחץ אין צורך להתעלות על עצמי, אלא לרדת חזרה לרמת הידע שלי. דבר מאוד מאוד חשוב. מה אתה יודע? יש לך לחץ, תחזור למה שאתה יודע. אל תנסה לעשות דברים מעבר לידע שלך. פוקר הוא משחק של טעויות, צפה לטעות וקח את זה כאפשרות לגדול ולהתפתח. אתמול עשיתי כמה טעויות, וגם לא עבד לי בחשבון הפרטי שלי, אבל אין מה להתבאס, וממשיכים היום יום חדש. 9-4 הביתה. מה עוד חשוב? זה הרעיון מאחורי שימוש בסטטיסטיקות לקטלוג שחקנים, להבין מי השחקנים. בשולחן הוא שחקן כיפי. אס 2 אני לא פותח, זה שחקן כיפי, פאן פלייר, ואנחנו צריכים להבין את זה שהוא פאן פלייר ולשחק יותר נגדו ופחות נגד הכחולים. קינג 9 לא מספיק טוב לפתוח בעמדה מוקדמת. מספרים קטנים שחקן נץ, מספרים גדולים שחקן כיפי. קח בחשבון מעמדה מאוחרת, כשכל השולחן יתקפל הם גם מוציאים קלפים וקומבואים גרועים מהיד. זאת אומרת שאם כולנו קיפלנו עד אליו, מה שנשאר פה בקלפים האלה זה כבר גבוהים, כי הוא זרק 2-7 ואני זרקתי 3-6 ו8-4 וכל הדברים האלה שמקפלים. מי שמקפל יד, הוא מקפל יד גרועה, הוא לא מקפל יד טובה. אז בקונספט, מה שנשאר בטווח הם ידיים טובות. 5 עקרונות חשובים לפני הפלופ. שחק באגרסיביות, אל תשלם לראות פלופ. שחק רייז או טריבט לרוב. 2-5 לא מספיק טוב. בטל את כל הלימפים מהמשחק שלך, וגם תשלומים לרייז לפני הפלופ לא עוזרים לנו להרוויח. בטלו את כל הלימפים, אל תעשו לימפ. זה מהלך מאוד מאוד גרוע. אתם משאירים את כל הטווח מאוד מאוד פגיע, ונותנים לאנשים להשתתף בביג בליינד אחד. לימפ זה דבר גרוע. שחק אסטרטגיה של טריבט או פולד מול דגים, שחק תשלום מהכפתור ובביג. כשאני בכפתור אני יכול לשחק תשלום, בביג בליינד אני יכול לשחק תשלום, חוץ מזה אני משתדל לשחק אסטרטגיה של טריבט או פולד. אם דג פתח בעמדה מוקדמת ואני בעמדה אמצעית, אני מעדיף להוציא את כל שאר השחקנים ולשחק מול הדג בעמדה, למעשה, כשאני בעמדה והוא מחוץ לעמדה. כאשר שחקן טוב פותח, נרצה לשחק יותר תשלום מאשר טריבט, נרצה להכניס את הדגים לקופה ולא לבודד את שחקן טוב, שלא יעשה טעויות גדולות. אם השחקן הטוב הזה, סתם אני אומר, פותח מאנדר דגן, ויש לי פה אס דם אסות, אני יכול לשלם לו את זה, ולתת לזה לעשות טעות, או לתת לזה לעשות טעות, או הנה פיש, בומר, צחק המון ידיים. הם יכולים לעשות טעות, מאשר עם אס דם אסות לעשות לו רייז, והוא ממשיך איתי רק אם טוב לו, ולא ממשיך איתי אם לא טוב לו. ובמשחק מול דגים נוכל לוותר על חשיבות העמדה, משום שהם עצמם לא מבינים מה זה משחק נכון. נגד דגים משחקים קלפים ולא פוקר. קינג 7, אין טעם להגן, זה לא יד שיכולה לפגוע במשהו חזק. גם הקינג שלה לא חזק וגם השבע שלה לא זוהר. גם ה10 אני אשלם כמובן. אין רייז, בעמדה מוקדמת אין טעם לחזור עליו, הוא קצר, הוא יכול לדחוף עליי אולין. אז אנחנו נשחק קודם כל לראות את הפלופ ונמשיך משם. זה פלופ שהוא בתיאוריה יותר טוב בשבילי מאשר בשבילו. אני יכול לראות פה דונק בתדירות גבוהה. יש לי יותר תשיעיות, יש לי יותר 4, יש לי זוגות, יש לי כל הדברים האלה הרבה יותר ממנו. אצלו יש 2 קלפים גבוהים על פי התיאוריה. פתח מעמדה מוקדמת, יש לו קינג דמה, יש לו ואלה דמה, יש לו אס ואלה, אס קינג. כל הדברים האלה לא מתחברים עם הפלופ הזה. וצריך לדעת לקחת ולנצל את האפשרויות האלה, ואפילו לצאת בדונק, זה בסדר גמור. פה האס שלי חלש מדי. אם הוא היה סוטד הייתי משחק. שחקן חלש פתח, עוד שחקנים חלשים שילמו לו. אם הייתי אס 4 סוט הייתי משלם, בכיף לראות. אס 4 אוף סוט, אין טעם. חואן פותח בעמדה מוקדמת ל5, יש לנו יד שיכולה לשחק טריבט, אבל לא מול עמדה מוקדמת, יש פה 2 דגים בבליינדים, אני אשלם וננסה להגיע לפלופ, גם איתו. ננסה להשאיר אותו בפלופ, עם כל הטווח. אם אני עושה רייז, אני נשאר פה מול שחקן
טוב, שלא יעשה הרבה טעויות. ככה הכנסתי גם את החבר שלנו הזה. דמה 6-4, פלופ מאוד מאוד טוב לחבר שלנו חואן. אני בעמדה, אין לי טעם לשחק פה רייז, כי הוא ממשיך איתי רק עם דמה. אני יכול לשחק פה קול, להשאיר עדיין את השחקן הפחות טוב בקופה. אולי הוא החליט להשתולל, אנחנו רצים לצבע נץ. טרן. טרן גם טוב לחבר שלנו, לא משנה שום נץ. 20 הוא יורה. לחזור עליו אין טעם. שוב. ואני אשלם שוב, אנחנו בעמדה, אני אשלם שוב לראות את הריבר. אני מעריך אותו. דמה. אולי. אני לא יודע. ונקווה שגם חבר שלנו ייכנס, שישתלם לנו. עכשיו, עם ריצה שלא פגעה, אני לא אוהב לשלם, לא אוהב לבלף, כי בגדול מה שאני מנסה לקפל זה שתי קלפים כאלה שרצים לצבע ולא פגעו אצלו, וכשיש לי 2 כאלה, זה פחות הגיוני שיהיו אצלו גם שתי קלפים לריצה. חוץ מזה, כל ריצה לצבע אני מנצח עם אס גבוה. אין לי פה טעם לבלף, הקופה כבר גדולה מדי. תרוויח ידידי. אס דמה? כן, אס דמה. 8-6 אנחנו נפתח בעמדה מאוחרת, יש דגים בבליינדים. חבר שלנו מאושש את המחשבה שלנו שיש דגים בבליינדים, ומשחק טריבט ענק, פי 5 וקצת, אני לא יכול לשלם. 10-2 אני בחוץ, זה אני בחוץ גם. 8-6 זה רייז גדול מדי, וחבר שלנו עם אס קינג דוחף עליו. 5-5, יפה, זוג חמישיות, 200 ביג בליינד, זה נחמד. איזה מהלך גרוע זה, מהלך מוזר. 7, אין. איזה מהלך מוזר, לדחוף חמישיות פה, 200 ביג בליינד, אפילו שהוא 0, מוזר מאוד. פורבט שב 200 ביבי בטן versus SB with 5-5. אני לא מבין את זה. 9-2 הביתה. הביתה אמרתי. הטווחים משתנים לפי גדלי הערימות במשחק. בערימות עמוקות נשחק יותר קלפים מחוברים וסוטד, המשחקים גם לקנטה וגם לצבע, וכמובן זוג ביד שרץ לסט. במשחק בערימות קטנות יותר, נבחר לשחק ידיים העושות, ערימות קטנות, אוקיי, נבטל את זה. בערימות קטנות נבחר לשחק יותר ידיים העושות זוג גבוה, קלפי ברודווי וזוגות טובים. זה גם צריך להיות פה כזה אחד. זאת אומרת שאם אנחנו משחקים בערימות של 60 או 70 ביג בליינד, פה כל זוג עליון שווה כסף. קינג דמה, דמה ואלה, כל הדברים האלה שווים כסף. ב-200 ביג בליינד והלאה, אנחנו משחקים ידיים כאלה יותר, שיכולות לעשות גם קנטה וגם צבע, ואנחנו מחפשים לתפוס את הנבלים שמולנו. בבקשה, זה טריבט אחרון שלו, ראינו אז קינג סוטד, הרביץ איתו טריבט ענק, פה הטריבט קצת יותר קטן, אני מניח שגם היד יותר קטנה. פורבט אני כבר לא יכול לשלם, 54, זה יותר מדי עם היד הזאת, ואנחנו מקפלים וממשיכים הלאה. עולין שולם, אס קינג שוב, אס דמה. לא. זוג 10 אני אשחק. סריז ל3. עמדה אמצעית, מוקדמת. סריזים די גבוהים. אף אחד לא משלם, זה גם בסדר. 5-3 בעמדה ראשונה, עמדות ראשונות, אני לא אוהב לשחק את הידיים האלה, יש יותר מדי טווחים מאחוריי, ועוד משהו מאוד מאוד חשוב זה לשים לב לטווחים שאנחנו משחקים, ואיך אנחנו משחקים אותם, ומאיפה אנחנו משחקים את היד. זאת יד שיכולה לפגוע כמובן ולקחת עולין למישהו, אבל רוב הפעמים היא תפגע בזוג שני, בזוג שלישי, בריצה לצבע נמוכה,
ואלה ידיים שיותר מהונדסות למשחק בעמדות מאוחרות יותר. פה. פה. אפשר לשחק את זה. קינג ואלה בעמדה אמצעית מוקדמת. אני אפתח. אם הוא פותח, יש לו טווח לימפ, אז אם הוא פותח זה אומר שהוא חזק. יש להם פה לימפים. ווייט קופי. מי אתה? חבר שלי? אדון טג. אדון שחקן טוב פתח. אני רק אשלם. כי אני רוצה שזה ידחוף עלינו, יעשה איזה שטות. כן, שקוף. עכשיו זה יקפל ואני אשלם. נאמר עם חבר שלנו. הפוך גבר. הפוך גוטה. זה יאמר ואני אקפל. Good luck. Good lucky. פה עשינו קנטה, מ-8 ל-5. בגלל זה אני אוהב לשחק את הידיים האלה, כי אף אחד לא רואה את ה-8-5 הזה פה. אני אוהב לשחק את הידיים האלה, אבל זה מוקדם מדי. עמדה אמצעית אפשר להתחיל לפתוח אותם. בעמדה ראשונה, יש יותר מדי טווחים שצריך לעבור. מפה צריך לעבור את כל אלה, בשביל להגיע לפלופ. אז 5-8 לא משחק טוב מפה. 5-8 סוט משחק טוב מפה, או מפה, מהעמדות המאוחרות יותר. זוג 6 בשמאל, נגד שחקן אגרסיבי. פה מי בביג? בביג יושב שחקן טייט אגרסיב, הוא לא פאן פלייר, אבל מי שפתח פאן פלייר, ואם אני פוגע ב-6, הנה יש לנו פה עוד דאג אחד שמשלם, אם אני פוגע ב-6, אנחנו יכולים ליהנות מקופה גדולה, כלכלי לשלם. אין 6, בסדר, אין 6, לא קרה כלום, צ'ק פולד. צ'ק פולד. למה עשית צ'ק? למה שיחקת צ'ק? הפלופ, אין לך דמה? אין לך דמה, ידידי. ברגע שהוא אומר לי שאין לו דמה בפלופ, שהוא פותח מעמדה מוקדמת ומצ'קצ'ק חזרת הפלופ, אני יודע שאין לו דמה, והקלף הבא 8 פוגע יותר ביד שלי, בטווח שלי, מאשר בטווח שלו, אלא אם כן יש לו זוג 8 ספציפית. זה ספוט טוב, לקחת את הקופה. צריך לזהות את הספוטים האלה ופשוט לנצל אותם. שתיים סוט, בואו נראה נגד מי ונגד מה. 31 ידיים, אפשר לראות שהוא לוס פסיבי, VPIP 39 זה גבוה, פריפלופ רייז 16 זה לא תואם, זאת אומרת שהוא משלם יותר ממה שהוא עושה רייז. ניסיונות לגנוב 100%, זאת אומרת שאם אני בביג והוא נמצא פה, זה לא משנה איזה שתי קלפים יש לו, הוא מנסה לגנוב. זה מה שזה אומר. אלה עמדות גניבה, שתי אלה. עמדות גניבה, אולי גם זאת לפעמים. טריבט 6%, זה לוס פסיבי. אני לא אתן לו דג בגלל שהוא משחק בערימה גבוהה, אבל הוא לוס פסיבי. אז 2 סוט אני אשחק בשביל לראות איתם פלופ, אין טעם לשחק רייז פה. פה אני אשחק צ'ק פולד, לרוב אין לנו שום בקדורים, אין לנו שום ריצות. צריך לדעת לוותר בפוקר. עכשיו פה קצת שונה מהפלופ הקודם שהיה רק דמה, כי ברגע שהוא דופק צ'ק יכול מאוד להיות לו עדיין קינג. יתרון הנאץ עדיין אצלו, זה לא משנה שהוא צ'ק אותו. רוב הקינגים פה היו צ'קצ'קים ולא משחקים בית. אז אני בוחר לעוף כשזה מבלף. שתיים, שלוש, סוט. בסמול בליינד. אנחנו נשחק בחצי שקל. מקווה לפגוע באיזה פלופ טוב. אין לנו כלום, יש לנו בקדור לצבע. כן, את הכי מגעילה בעולם. זה צ'ק פולד. 100% מהזמן. פשוט וקל, גם לא צריך לבזבז יותר מדי זמן מחשבה, פשוט צ'ק פולד, זהו זה. גם עכשיו אין לי למה להמר, כי 5 עושה 8 קנטה יותר טובה ממני, זה לא נותן לי כלום.
5-7 אני מגן, אני לא אוותר לו על הפלופ, פלופ של יותר שלי מאשר שלו. אני יכול לצאת פה בדונק, למרות שה9 קצת מחשיד. אני יכול לשחק פה צ'ק רייז. אני יכול לצאת פה בדונק. אני יכול לשחק פה צ'ק רייז. יש לי בינגו 6, ובלוקר לצבע. מול הימור קטן. אפשר לשחק צ'ק רייז גדול. ולקחת לו את הקופה. נקווה. כן, הימור קטן, פחות מחצי גובה קופה. במיוחד בעמדות האלה שמנסות לגנוב, הוא חייב להמשיך להמר. אנחנו מנצלים את הידיעה הזאת שלנו, ולוקחים לו את הקופה. 6-4 לא טוב, במיוחד בגלל שיש לנו זוג דמה בצד השני, וצריך לשים לב. כאן אני אשחק איתו רייז 13. אני מאמין שהוא כבר התחיל להתעצבן מזה, שאני עושה לו רייז כל שנייה. אבל זה לא משנה, אם אין להם כלום, הם לא ממשיכים. זה השחקנים האלה. אין לי כלום, אני לא ממשיך. אם היה לו אסים, היה חוזר עליי. ממש קל לשחק נגדם. ממש ממש קל לשחק נגדם. פשוט, הם פוגעים לפעמים, וזה מה שמשגע אותך. 5-4. בכפתור אפשר לשלם. אני יכול לשחק גם טריבט את היד הזאת, אבל אני מעדיף לשחק עם החבר שלנו פה, שהוא שחקן קצת יותר אגרסיבי. כאן, אני גם משחק רייז, אס דמאס, אופסוט. פלופ שלי, ברגע שהוא דפק צ'ק, הפלופ שלי, יש לי בקדור צבע ובקדור קנטה. אני מהמר. חבר שלנו, עם מה הוא משלם? אני לא יכול לדעת עם מה הוא משלם. זה פלופ שלנו יותר, של הטריבטר. אסקינג אין לו. פגעת בוואלה שלך, היה מסריח. פה אסקינג אין לו, כי היה חוזר עליי, אז אני יכול להמר את הפלופ הזה בביטחון. יש בו קינג, אני עשיתי טריבט לפני הפלופ, יש לי אסקינג. כאן אין לי טעם לבלף, הם לא מקפלים. כל ואלה שלו משלם לי. ידוע. כל ואלה שלו משלם לי, ולא פגענו בכלום, אז אין טעם לבלף אותו. אולי הייתה טעות קטנה, צריך לשחק את היד הזאת ריבט. לבטל את זה. נגד עמדה מאוחרת. בסדר. אפשר לחזור ולהסתכל על היד, ולהבין שהטעות שלי הייתה פרי-פלופ, כששחקן בעמדה מאוחרת פתח, ואני בחרתי רק לשלם ולהשאיר את חבר שלנו במשחק. אולי היד הזאת לא רוצה עוד שחקנים במשחק, ואנחנו יכולים לעשות את זה עם ידיים קצת טובות יותר. 4-5, צריך לפגוע חזק בשביל ש... אז הטעות שלי פה היא לא להמר טריבט לפני הפלופ. היד יכולה לשלם, זאת אומרת שהיד יכולה גם לשחק טריבט. בסדר, ככה לומדים. בינתיים 60 ביג בליינד פה למטה, 4 ביג בליינד פה למטה. יש לנו סרטון של 23 דקות, אני אעצור אותו בחצי שעה, ב-40 דקות בערך. ונקווה לעלות מעל $151. עשר שתיים לא מספיק טוב. קינג 6 לא מספיק טוב מעמדה ראשונה. אפילו שהרוב פה דגים. היד הזאת לא מסתדרת מול טריבט. בטעות, אם מישהו מהם יחליט לעשות לנו טריבט, נהיה חייבים לזרוק. היד לא מתפקדת היטב בקופת טריבט. אז 8 אותו דבר, הביתה. עמדה מוקדמת מדי. סוטד הייתי פותח כמובן. אז 8 יעלום. פותח בתדירות של 100%. ג'ק 7 הביתה. יד לכפתור, אולי. אז 8 עושה זוגות.
10-5. אחד הסרטונים שראיתי באחד המאמנים, הוא אומר שבהולדם שום יד סוטד בביג בליינד לא אמורה לקפל. בטורניר, בקאש, אפילו אם שחקן אנדר דה גן פותח, זאת יד שאמורה לראות פלופ. תיאורטית, מבחינה תיאורטית. GTO, שמיטו, זאת יד שלא מוותרת. אם אני עושה קורסים ולא עושה את מה שאומרים לי בקורסים, אז אין טעם. תדאו, שחקן די נאץ. וייט קופי. וייט קופי עושה טריבט, היד שלי לא מספיק טובה, אבל למה הוא עושה פה טריבט כזה גדול? אס קינג, זוג דמה פלוס, זוג ואלה פלוס, אני לא יודע איזה היגיון יש לעשות פה פי 10 טריבט. רוצה את הקופה של 4, בסדר. אני אעצור רגע ולהסביר למה זה טעות מה שהוא עושה. פה טריבט 5%, אפילו אם אני רוצה לשחק אני לא יכול. אפילו אם אני רוצה לשחק אני לא יכול. 5% טריבט על פני 47 ידיים. ושחקן מאוד מאוד טייט. זאת אומרת שבואו נחשוב על זה שנייה. מה בטווח טריבט שלו? אס קינג, אס דמה, זוג דמה, זוג 10 פלוס, והיד הזאת לא מסתדרת בכלל עם הטווח הזה. בטח לא מחוץ לעמדה. זה פולד קל ביותר. פה יש לנו טווח מאוד מאוד חזק. אס 2 לקח הקופה. אס 5 נגד דג. אני לא יודע. באמת הייתי מעדיף להיות סוט פה. באמת באמת. אני לא אשחק את זה. יכול להיות שאני גם פסיבי מדי קצת. אבל עוד לא נכנסתי לווייב סשן ראשון של היום. אתמול הייתי חולה. שיחקתי לא טוב בלילה. כאילו מה זה שיחקתי לא טוב? שיחקתי טוב, אבל אנשים פה משלמים. אז 5 שווה לתחת פה. ג'ק, כמובן. הם לא מאמרים בלי יד. הוא לא מאמר פה בחיים בלי יד. בלי ואלה. הוא עושה צ'ק עם 10, הוא עושה צ'ק עם כל שאר הדברים שיש להם ערך שואודאון. אין להם בלוף. אין לו בלוף, לצערי. 42 ידיים. צחק לאט ופסיבי מגעיל. נחזור ליד הזאת. פי 20. הבן אדם פה עושה פי 20. פי 10. עשה 2, 2 ביג בליינד, הוא עשה 20 ביג בליינד. למה זה לא טוב? 22, 2.08. 22 סנט, 2.08. זה פי 10. למה זה לא טוב? ברגע שלקחת את הקופה, אז הרווחת קופה קטנה עם יד גדולה. יש לו יד גדולה הרי. אולי הוא עושה את זה עם 7-2. יש לו יד גדולה, והוא רוצה שאנשים ימשיכו לשחק איתו. ברגע שעשית פי 20, פספסת את הערך מהיד הגדולה שלך, ואם אחד מהם ממשיך, זה אומר שיש לו אסים ביד, בלבד. הרייס שלך לא מאפשר לידיים להמשיך. ובגלל זה טעות לשחק פי 20. כי אתה למעשה משאיר רק טווח חזק מאוד מולך. אם הוא ממשיך, ואתה מקפל את כל הדברים שאתה שולט עליהם. זאת אומרת שאם יש לי פה אס קינג, ואני רוצה שהם ימשיכו איתי, אני לא אמור לעשות לו פי 10. אני אמור לעשות לו פי 3, פי 4, ואז הוא ממשיך איתי עם אס ולה, או אס דמה, או קינג ולה, או קינג דמה, וזה ידיים שאני שולט בהם, וטוב לי להמשיך איתם. אז זאת הייתה טעות מאוד מאוד גדולה. טג ב-90 ידיים, אפשר לסמן אותו כבר, טייט אגרסיב, יש לו טריבט, יש לו טריבט גדול אפילו. 4 פה בא לנו מעולה. פלופ די יבש. אנחנו יכולים להמשיך לראות לא גבוה. שום דבר אבל, זה פשוט לא יאומן. אני רק סט 7 הוא ממשיך איתי פה. זה קצת מעצבן, אבל זה כסף שלהם, וככה הם משחקים פוקר. ככה הם משחקים פוקר. הוא ממשיך איתי פה רק עם סט 7, זה לא יאומן. לא יאומן. אתה יודע מה? הוא זורק הכל. תוך שנייה.
לפעמים אני חושב שהם רובוטים. אני לא מבין איך בן אדם יכול לשבת פה ולזרוק את כל הידיים ולוותר תוך שנייה, לא מבין את זה. מה עשית? אז למה אתה משחק פוקר? זוג דמה, אנחנו נפתח ל2.5, אנחנו בעמדה מוקדמת, הרבה אנשים מאחורינו יכולים לשחק טריבט, הייתי מעדיף לקבל טריבט קטן גם עם ידיים חלשות, בגלל זה אני פותח 2.5. 7-2, נגד שתי דגים, שום קלף סוט לא אמור לקפל, ואני ממשיך עם זה, יש לי בקדור צבע, בקדור קנטה, פה אין לי טעם להמר מאותו סיבה בדיוק, מה שממשיך איתי זה קינג, ומה שאני מוציא זה 10, 5, כל שאר הדברים. ככה כשאני דופק צ'ק בק, אני נותן לו אפשרות לבלף אותי, לנסות לבלף אותי, לראות, וגם אם יש לו קינג, אני מפסיד פחות מול הקינג שלו. 2 זה קלף מעולה בשבילי, כשהוא בוחר לא להמר, אני יכול לראות, עם מה הוא ישלם לי? לא עם הרבה דברים חוץ מקינג, אולי עם 10, אפשר להמר. 60, 10, תודה רבה. תודה רבה. 6-4, סוטד, אנדר דה גן, קצת מוקדם מדי. זוג 7, עם פיש, ושחקן טוב, זה קלף שאני יכול לשחק אותו לפעמים. טריבט, כרגע גלגלתי 39 וזה לא אגרסיבי מספיק, 39, אז שיחקתי קול. פה אני משחק לרוב צ'ק פולד, כי גם אם יבוא לי 7, יש לי רק 7-1 שלא משלים צבע, אז אין לי טעם לרדוף 7 שיעשה צבע על השולחן ואני אפסיד קופה גדולה יותר. ברגע שהוא יורה וזה משלם, יש לי פה אופציה או לבלף אותם את שתיהם, לעשות פה רייז עם היד שלי, או לקפל. תשלום אין פה. אבל לבלף אותם זה לא, הם לא שחקנים שכדאי לבלף אותם, זה שחקנים שמשחקים רק שיש להם משהו. כשהוא יורה פעמיים יש לו דמה, יש לו אסים, יש לו קינגים. עכשיו הדמה מפחידה אותו, יש לו זוג ולה, קינגים, וואלק תאמין לי. זה לא קשה לראות את הדברים האלה, יש לו אסים, יש לו קינגים, ברגע שהגיע קלף מסוכן לו, הוא שחק צ'ק קול, או פה צ'ק קול כמובן, אבל אם מישהו דוחף עליו 200 ביג בליינד, הוא משחק צ'ק פולד. זה פשוט מזעזע לראות, פשוט מזעזע. שום טיפה של הסתרה של היד. אפילו לא טיפה של הסתרה של היד. אפשר לדעת מה יש לו ביד בדיוק. פה יש לנו לוס פאסי פיש. אפשר לסמן אותו, משחק בערימה נמוכה. מבלף הרבה. לא לבלף את השחקנים האלה. לא שווה לבלף אותם. אלה שחקנים שמשלמים. וצריך לשחק נגדם עם ערך. עם ידיים לערך. זאת אומרת שפה אס 4 זה יד לערך נגדו. אסור לקפל לו אותה. 9-10 אוף סוט. פלופ של חבר שלנו שעשה רייז לפני הפלופ. אס ולה גבוה. פלופ שלו. עם מה הוא משלם? כל שתי ידיים, כל שתי קלפים. זה פשוט משחק מגעיל. אפשר ללחוץ פה צ'ק פולד באופן אוטומט, בלי לשבור את הראש יותר מדי. מול הימור קטן, חוץ לעמדה. יש פה עניין לעשות רייז קצת, אבל באמת, הם לא שחקנים כאלה של... יש פה עניין לעשות רייז, אבל אין לי יותר מדי בקדורים. לא. רייז פה זה לא טוב. אני אסמן לשבת בחוץ ולעזוב בביג בליינד הבא. אני מקווה שלמדתם משהו, שהבנתם משהו, שאני מצליח להעביר את החומר שאני לומד באופן סבבה. אם אתם נהנים, עשו לייק לסרטון, שתפו אותו, אולי עוד מישהו ימצא בזה ערך, עוד איזה שחקן פוקר מתחיל ימצא בזה ערך, ויוכל לשאוב מזה דברים ולשחק יותר טוב. תנו לייק לסרטון, תגובות תמיד יתקבלו בברכה, אם אני פסיבי מדי, אם אני אגרסיבי מדי, אם שיחקתי לא נכון באיזה ספוט, הליך מחשבה שגוי, לא יודע, כל אחד, כל דבר שיש לכם, כל מה שיש לכם להגיד לי, אני אשמח לשמוע, ואני אקבל את זה באהבה ובברכה. קינג 9 סוטד, אני פותח ל3, עמדה אמצעית. שימו לב שההימורים שלי לא משתנים לפי היד, ההימורים שלי משתנים תלויי עמדה. כשאני בעמדה מוקדמת, אני מהמר נמוך, ואני מתחיל להגביר את גודל ההימור שלי עד לכפתור. פה, טריבט ראשון שלו, ב-42 ידיים, אס קינג, אס דמה, זוג 10 פלוס, בגלל שאני בעמדה אני אמשיך איתו, ואנחנו נראה פלופ. פלופ לא פוגע בו יותר מדי, פוגע בכל הסטים שלי.
ואנחנו נראה איך ממשיכים איתו כשהוא יאמר. הוא מאמר שליש קופה. שליש קופה, סיבט. אני יכול לשחק פה רייז, אני יכול לשחק פה קול בשביל לראות מה הוא עושה בקלף הבא. אבל אין לי שום בקדור. אני אתן לו להרוויח הפעם. הכל בסדר. אני לא מכיר אותו, פעם ראשונה שהוא משחק טריבט, בחיים שלו נראה לי. וואה, 43%, 43 ידיים. טריבט. זה לא פלופ שלו, יכול להיות שאני עשיתי טעות, יכול להיות שהייתי צריך לתקוף אותו, וזה הימור קטן. יש לי פה תקוף חולשה, זה צ'ק קול והימור קטן, תיזהר מחוזקה, זה צ'ק רייז והימור גדול, אז הימור קטן, אולי הייתי צריך לתקוף בעמדה. יכול להיות, בוא נסתכל. עם מה הוא עושה לנו פה טריבט? אס קינג, אס דאם הסוט, אס ואלסוט אולי, קינג עם דאמות, אסים, זוג ולה, זוג 10. זאת אומרת שיש לו המון ידיים חזקות מאוד, ואיזה 2-3 פספוסים, שיכול להיות שיש לו גם כן פספוס עם ריצה ללב. אז רייז פה זה לא מהלך נכון, ואני מבסוט. זוג 4, נפתח ל3 ביג בליינד, בעמדה אמצעית. נעלמתי רגע, מחשבות שלי. שכחתי שאני מקליט. זה טוב. חזרה עליי אין לך. אולי כלכלי לשלם פה, לנסות לפגוע ב4. אין לו חזרה עלינו. אני משלם. בוא ננסה לפגוע ב4. עדיף בפלופ. אין לך חזרה, אין לך, רק תשלם, נו. אין לך חזרה, ידידי. לא נכנס 4. יש פה הרבה אסקינג. פה גם יש פה איזה זוג ואלה, ששילם כל כך מהר. דם 4 הביתה. אסקינג בתדירות הכי גבוהה בעולם, אולי אסים אפילו. תרוויח. קל לשחק נגדם. אם אני פוגע פה ב4, כל הכסף שלי. כלכלי. כלכלי! יד אחרונה בצד שמאל, שתי ידיים בצד ימין. שוב אותו סיפור, שחקן טוב פותח מעמדה מוקדמת, כל השאר פחות או יותר דגים. אני אשלם רק, זה טעות, אני עושה טעויות בלי לשים לב. אני לא אמור לשלם את זה. הוא משחק את זה טריבט. כן. או, זה טוב. נגד 3 טווחים זה טוב מאוד. בוא, אני רק אשלם לו לחבר שלנו, יש פה עוד שחקנים שרוצים לרוץ, זה פלופ מאוד מאוד רטוב. אני רק אשלם, מקווה שהם ימשיכו איתנו. wait קופי. פה אני רוצה שהוא ימשיך איתי. אולי אני אצ'ק. בוא נשחק צ'ק. תאמר עוד הפעם. תן לנו איזה 35, איזה 40. אין. עכשיו אני צריך לשחק את זה כאילו פספסתי צבע. ככה. אם יש לו קינגים או דמות, הוא לא מקפל בחיים. וזה עוד קונספט מאוד מאוד חשוב, כשהיד שלך היא נאץ, אתה יכול לשחק אולין בכל שלב של הקופה. בכל שלב אתה יכול לשחק אולין. כשאתה נאץ, אתה יכול לשחק אולין. 7-9 סוט, אני אפתח. רייז בפלופ, לא היה משחק תפקיד, הוא לא ממשיך איתי עם רייז בפלופ, הוא מקפל בפלופ כבר. הצ'אנס היחיד שלי זה לתת לו לנסות לבלף, נסעתי לו את כל ההזדמנויות, הוא לא המשיך. אני יורה.
פה פלופ שפוגע הרבה יותר בי מאשר בהם. אני יורה באופן גיאומטרי. אמרתי שאני אסביר לכם מה זה גיאומטרי. זה גודל הימור שמאפשר לי להגיע לקופה, יחס קופה לערימה של 1 עד הריבר. זאת אומרת שאם יש לי עכשיו 170 ביג בליינד, 170 ביג בליינד, זה האפקטיב סטק, 170 ביג בליינד, אני רוצה להגיע למצב שאני מכניס את כולם באופן טבעי. שיחס קופה לערימה הוא 1. זאת אומרת שעל 11 ביג בליינד קופה, אני צריך להמר פחות או יותר 3 פעמים של 120% או 100% קופה, בשביל להגיע למצב שבסוף יישאר בקופה 100 ביג בליינד, ויישאר לי מאחורה גם כן 100 ביג בליינד. שיהיה דחיפה קלה ותשלום קל. זה הימור גיאומטרי. זה יכול לעבוד בערימות נמוכות ובערימות גבוהות יותר. תודה רבה לכולם, שיהיה לכם בהצלחה בריבר. מי שנשאר פה עד עכשיו, אני מוריד בפניך את הכובע, אתה תהיה שחקן. $146, הפסדנו כמה דולרים לבנקרול, אבל שיעור מניב ולמדנו המון. שיהיה לכולם בהצלחה בריבר, הרבה בריאות.